אז היה אחד לצן שהסביר איך להגיע ליערה רוחנית. היה הסביר איך להגיע ליערה רוחנית בלי שמות. היה אחד הסביר, אמר, אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי להגיע ליערה רוחנית? כדי להגיע ליערה רוחנית, אתה צריך שזה יהיה בראש סדר העדיפויות שלך. ומה זה אומר? איך אתה יכול לשים את איך אתה יכול לשים את ההתעוררות הרוחנית בראש סדר העדיפויות שלך? אתה צריך לרצות את זה כמו שאנשים רוצים, כמו שבן אדם אומר, אני עד גיל 30 מרוויח מיליון דולר, ככה אתה צריך לרצות את זה. כאילו, כמו שבן אדם קם בבוקר, כמו סטארט-אפיסט, אומר, אבל אני עכשיו אעשה את המכה. אני עכשיו זה, ככה אתה צריך להגיד לעצמך, אני עכשיו, אתה צריך לשכוח הכל, לראות לעצמך, רק את זה אני רוצה. ומה הבעיה עם זה? אבל מה הוא לא הסביר? הוא לא הסביר, אבל איך אני יכול להגיד את זה לעצמי? אני אבל לא באמת רוצה את זה. אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי להיות סופרמן? להגיד מעכשיו אני רוצה את סופרמן, אבל לא רוצה את סופרמן. איך אני מתחיל בכלל מניע את עצמי לזה? בכל מקרה זה עובד ככה. כדי להתמיד, צריך לרצות יותר. כדי לרצות יותר, צריך לחזק את הרצון. ואיך לחזק את הרצון? על ידי שכל של הסיבה של הרצון. מה גורם לרצון? אחד, להיות יותר חזק מרצון אחר. תשובה, הסיבות שלו. מצד האחדות, מצד האחדות, מצד האחדות אין הבדל, ככה, ככה זה שווה. מצד הנפרדות, מי שבסוף מחליט מה אתה עושה, זה מה שאתה, לפי מה שאתה מבין. לפי מה שאתה מבין. זאת אומרת שאם בן אדם, לדוגמה, נגיד, רוצה להפסיק לעשן, או רוצה להתמיד בזה, מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך לחזק בעצמו את הרצון של לעשן זה רע. זאת אומרת, הוא צריך, רגע, הוא צריך להכניס את עצמו, הוא צריך להכניס את עצמו לנפרדות. הוא צריך לשבת כל היום ולקרוא ספרים נגד אישו, נגד אישו, נגד אישו, נגד אישו, נגד אישו. אבל אתה אומר בדיוק לדבר כשאחת הוא לא משתכנע. זה לא משתכנע. אבל מה ההבדל בין, רגע, אבל מה ההבדל? אם הוא היה אבל מה ההבדל ביני לבין החוכמה לא ברור? מה? קודם כל שאני לא כמו. למה? כי הוא מפספס מה אמרתי. הדבר הראשון שאמרתי, שזה לא בשליטתך, ושאתה לא יכול לעשות, ושזה לא משנה אם אתה עושה, זה הראשון שאמרתי. אז מה הבעיה? אני אמרתי שיש בעיה? לא הבנתי את ההבדל ביניהם. אני מסביר לך. כי הוא הביא לי רק את הצד השני של המטבע. אני מבאתי את הצד הראשון, שאומר שאתה גם לא יכול, וזה גם אתה לא צריך. בסדר, זה אמרתי. אולי בסרט אחר היית רואה אותו, אתה הפוך, אני לא יודע. לא, אני ראיתי את הסרט מהתחלה בסוף, שאלו את השאלה, זאת הייתה התשובה. הוא נתן צד אחד של המטבע, לא נתן את הצד השני, אפילו לא הבין שצריך את הצד השני. נכון. אפילו לא הבין את השאלה בכלל. נכון. מה זאת אומרת? אני אחר כך אשלח לך את הקישור באינטרנט, מה זאת אומרת? כמו שבן אדם רוצה להרוויח כסף, ככה תרצה להגיע לערה רוחנית. כן, ומה בדיוק גורם לו לרצות להרוויח כסף? כאילו, זה תלוי בו בכלל. כן. זה שאלה למתקדמים. בחלואים. לא היה לו כאילו מסתכל. לא חשב על השאלה. אבל כל דבר שאתה יכול לבוא ולהגיד, כל דבר כאילו בצורה לא נחמד קופי הכסף. מה? עדיין אתה יכול להגיד את זה על כל דבר. כל מה שאתה אומר זה נכון. כל מה שאתה אומר זה נכון. והדבר הראשון שאמרתי, שאתה לא יכול להתמיד, ושאתה גם לא צריך להתמיד, אמרתי את זה ראשון. אבל זה לא נכון גם שאתה לא יכול להתמיד. וגם זה לא נכון, ולכן אני מביא את הצד השני של המטבע. כי מסביר אחד. יפה, עכשיו הוא שואל שאלה. נכון? הוא שואל שאלה נכונה. הוא בחור הכי חכם פה. לא חכם, טיפש. הוא בחור הכי טיפש פה. הוא אומר, אם אי אפשר להתמיד, אפילו לא צריך להתמיד, אז למה אתה מסביר איך להתמיד? אבל למה השאלה שלו עוד יותר טיפשית מה שנדמה לו? הוא חושב שהוא טיפש, אבל הוא לא מבין עד כמה הוא טיפש. כי התשובה לשאלה נמצאת בתוך השאלה. למה התשובה לשאלה שלו נמצאת בתוך השאלה שלו? רגע. מה הוא שאל? הוא שואל אותי שאלה בסיסית. הוא אומר לי, אם בהתחלה אמרת שאתה לא יכול להתמיד כי זה לא תלוי בך, אתה לא צריך להתמיד כי זה לא משנה מה תעשה, אז למה אתה מסביר איך להתמיד? יש מנוסה, צריך להסביר למה אין. רגע, זה מה ששאלת? לא, אבל זה... מה אתה שואל? אבל זה המוסה שלך. קודם כל אתה מסביר, לא צריך שום דבר. לא, לא רק לא צריך, גם אי אפשר, גם אי אפשר וגם אי אפשר, גם לא צריך, ועכשיו אני אסביר לך שצריך. עכשיו הוא שואל אותי, אם אתה אומר שאי אפשר שאין לי בכלל בחירה, ושזה גם לא משנה מה תעשה, אז למה אתה עכשיו מסביר לי איך עושים? זאת השאלה. בגלל הצד השלישי? זאת התשובה. איך? בגלל שאין לי בחירה וזה לא משנה מה אני עושה, לכן אני עכשיו מסביר. אין לי
בחירה הרגע, אבל זה מה שאמרתי קודם. קודם כל אמרתי אין לי בחירה. לא נעים לי להגיד, לא נעים לי להגיד אין לי בחירה. אז אמרתי, אתה יודע, לך אין בחירה. אם אני אבוא לשופר, אני אגיד, רצחת אותו בגלל שלא הייתה לי בחירה, כי זה מה שרציתי בו בריאה. וגם השופר תגיד לך, אין לי בחירה, אני מכניס אותך לתל, נכון? אני חושב, אבל רגע, קודם כל, בעיקרון. מה זה עוזר אבל? וזה גם לא עוזר אפילו. זאת אומרת, שמה? תקשיב, אתה רוצה לדעת מה זה עוזר, חפש. איפה אתה רוצה עזרה? תשאל את זה, אני אתן לך עזרה. אבל אתה צריך למצוא, אם אתה באמת רוצה עזרה. אבל עכשיו אני ממשיך עם הנושא הקודם. עכשיו זה אומר ככה, מה שבאדם צריך לעשות, זה קודם כל להבין שהוא צריך להכניס את עצמו לנפרדות. ולא רק להכניס את עצמו לנפרדות, עוד להכניס את עצמו לנפרדות אחת יותר מהנפרדות השנייה. אם אתה רוצה להתמיד במשהו, אתה חייב להיות בנפרדות, וזה סבל למי, ואף על פיכם. למה? ככה. עכשיו, אתה צריך להכניס את עצמך לנפרדות, וגם לנפרדות מאוד ספציפית. אתה צריך לגרום לעצמך לחשוב שזה מאוד לא לרצות את מה שאתה לא רוצה לעשות, ומאוד לרצות את מה שאתה כן רוצה לעשות. ולהסתיר מעצמך בעצם. ולהסתיר מעצמך את האמת שאומרת... שהכל אחד. שזה לא משנה אם אתה משקר את עצמך או לא. סתם, אתה לא צריך להסתיר אותך. אתה צריך לגלות לעצמך את האמת שאומרת שנפרדות ואחדות זה אותו דבר, ואז אתה תשתחרר. עכשיו בוא נסביר משהו פשוט. רגע, זה הבנת את התשובה? שבוע? אלא מה? רגע, אלא מה? רגע, אבל... שלמה בן אדם כל כך קשה לו לשקר את עצמו? הסברנו את זה כבר פעם, נסביר עוד פעם. למה היא... למה היא... מסיבה אחרת, כן. למה היא קשה לה לשקר את עצמה ולהגיד לעצמה, אני רוצה בבוקר ללכת לעבודה ולהתעשר? למה קשה לה לשקר את עצמה? את רוצה מוטיבציה לעבוד? תגיד לה צריך, אני רוצה להתעשר ותראי שיהיה לך מוטיבציה. אבל למה כל כך קשה לה לשקר את עצמה? כי היא שקרנית. כל כך קשה לשקר את עצמה בגלל שהיא משקרת. ומה היא משקרת? היא משקרת את עצמה ואומרת לעצמה שאם היא תגיד לעצמה שהיא רוצה להרוויח הרבה כסף וזה יגרום לה לעבוד, אז יגרום לה להרגיש רע. זה מה שהיא משקרת את עצמה. ובגלל שהיא משקרת את עצמה והיא חושבת שלסבול זה רע, בגלל זה היא לא מסוגלת להגיד לעצמה שהיא רוצה לסבול. אם היא הייתה אשת אמת עד הסוף, אז היא הייתה מגיעה למצב שזה לא משנה אם אני סובלת או לא סובלת. ואם אתה ממש בטוח בזה, אז אין לך שום בעיה מצפונית לגרום לעצמך לסבול. אם אתה כל כך בטוח שלסבול ולא לסבול זה אותו דבר. ואתה חווה שאתה בוחר את הצמצום. זאת אומרת, כמו שאני בוחר לברוא את העולם, אני גם עכשיו בוחר לברוא את העולם כשאני לא מאשם, כשאני כן מאשם, ואני אצמצם את עצמי, אז מה? בשביל זה כל הרעיון של העולם. למה אני לא רוצה לסבול? זה קשה. עד כדי כך, עד כדי כך, שאתה תראה את הסבל מול הפנים שלך, ואתה שאתה יכול... צ'ק, להלים אותו, אתה לא רוצה, כי אתה רוצה שיהיה פה סבל, אתה רוצה צמצום. רגע, חכו. איך אני אעשה את זה לעצמי? זה לא בנלוק הזה, איך אני אעשה את זה לעצמי? היא ברורה קשוחה, היא לא סתם איזה... איך אני אעשה את זה לעצמי? אני סבל, נכון, קשה לי לאהוב סבל. זאת הבעיה המרכזית. אבל את סובלת. מדהים. איך אני אעשה את זה לעצמי? זה לא תלוי בי. טוב, בוא נתקדם רגע, חכו, אני אסביר אותם, אני אסביר. אני מסביר עוד פעם, בן אדם, כדי להתמיד, צריך לחזק אצל עצמו את הרצון, לגרום לעצמו לרצות את זה יותר מזה. איך לגרום לעצמו לרצות את זה יותר מזה? על ידי שינסה לגרום, על ידי שישקר לעצמו ושיגיד שזה יותר טוב וזה פחות טוב. חייב לשקר, אם לא תשקר, אתה בסוף תשקר על השקר. אני עוד לא סיימתי את המשפט. אם לא תשקר, מה שומעתי? אני אומר רק לשקר. התבלבלת, תהית רק לשקר. עכשיו, אנחנו משקרים כל הזמן. לא, אם אתה תצמד לאמת המוחלטת, זה לא משנה מה אני עושה, אז למה אני צריך להילחם בעצמי? הוא רוצה לעזור. עכשיו, אלא מה? שהבן אדם קשה לו לשקר לעצמו. למה קשה לו לשקר לעצמו? כי זה מכניס אותו לצמצום. נגיד דוגמה, בן אדם אומר, אני רוצה להפסיק לעשן. אתה רוצה להפסיק לעשן? לך עכשיו, תשטוף לעצמך את המוח של לעשן זרע. ספרים, סדנאות, קורסים, זה עד כדי כך שכל החרדות שלך תשקשב לעצמך ותשקר. תגיד, תשקר, תגיד, כל פעם שאני רואה סיגריה, אני מסתחרר. אז זה אינסטינקטיבית, מה? לא משנה. שאני שקרן נוראי, כמו ש... רגע, אני רוצה לשאול משפט. מה העניין? העניין הוא
שלמה בן אדם לא רוצה לעשות את זה לעצמו? כלומר, מה, אני דפוק, אני אעשה לעצמי כל כך הרבה רע, לא מספיק שרע לי מזה שיש לי קונפליקט, עכשיו אני אעשה לעצמי רע עוד יותר גדול, כי אני כן רוצה לאשר, אז עכשיו אני אמלל את עצמי עוד יותר, שאני גם אמלל את עצמי גיל עצמי שזה כל כך רע. כאילו מה, אני דפוק לגמרי? מה, אני... מה פתאום? מה הגענו בזה? מזוכיסט. נכון, זה לא הגיוני. כאילו מה, אני אעשה לעצמי רע, זה לא הגיוני. נכון? ומה אני טוען? אני אומר, נכון, אם אתה בן אדם הגיוני, והיגיון אומר שלא הגיוני שתעשה לעצמך רע, אז מה קורה? שרע לך. אם אתה כל כך חכם ואתה מבין שלא הגיוני שתעשה לעצמך רע, אז אתה עושה לעצמך רע. אתה אומר, מה זה הגיוני שאני ארצה את הרע הזה? מה פתאום שאני ארצה אותו? למה שאני ארצה שיהיה לי רע? אז מה קורה לך אם אתה כל כך חכם שאתה לא מסוגל לרצות שיהיה לך רע? אתה אומר, אני חכם. שהמשוגעים האחרים יגידו שזה טוב לסבול. אני, מה פתאום? שאני אגיד שזה טוב כאבי גב? מה, אני משוגע? בשום פנים ואופן, ההיגיון אומר שאני צריכה להתנגד לזה שיהיה לי רע. נכון. ולכן, את עושה לעצמך רע. אז איך אני לא אתנגד? זאת השאלה. אבל, החיים קשים, אני יודע. עכשיו אני מסביר. אני רוצה לעשות לעצמי רע. איך? אני רוצה שהיא תציק לי. לכן לא נותן לה תשובות, כדי ליצור נפרדות. לא, זה בסדר, זה בילדין. מיליאר. לכולם. עכשיו אני, כן, כן. אז איך? אני חוזרת לאותו מצב, כל הזמן. כל פעם, זה לא משתחרר לי, הדבר הזה. לא הפנתי את ה... טוב, עכשיו אני אסביר עוד פעם, עכשיו אני אסביר עוד פעם, תקשיבו. בן אדם, קשה לו להיות בנפרדות. כדי להתמיד, אתה צריך להיות ממש בנפרדות. אבל בן אדם קשה לו להתמיד. כדי להתמיד אתה צריך להיות ממש בנפרדות. אבל כדי להתמיד בנפרדות אתה צריך להיות ממש בנפרדות. צריך להיות כל כך משוגע שאתה אפילו אינסטינקטיבית כבר בנפרדות. אתה צריך כאילו אינסטינקטיבית להיות בנפרדות. אתה צריך לגרום לעצמך שאפילו המחשבה לא תיכנס בך מלכתחילה, שאתה תהיה כל כך בהתמדה. אבל איך אתה יכול להיות בנפרדות כל כך גדולה? הרי כל הנפרדות הזאת זה סבל. נכון? וגם אם הבנת, זה עוד יותר אתה מבין. עוד יותר, בכלל, נכון, ברור. זה אצל רוב אוכלוסיית העולם בעצם. בכל מקרה, אנשים הרי מנסים להשתחרר מהטוב והרע, מנסים להשתחרר מהצניות, מנסים להרגיש חופשיים, מנסים לא להתמיד. אנשים הולכים לסדנת... לשבור שגרה. לשבור שגרה, לא להתמיד. אני רוצה כל רגע להחליט מחדש, לא רוצה להתמיד. להרבה. היום זה ה-New Age. הם רוצים כל רגע להחליט מחדש, רק הוא הייתי אף אחד שמחליט את זה. אפילו בדיאטה ללא שקילה, זה הכל כזה להליגר ולא להיות מוכן. אף אחד לא מחליט למצוא את הכסף שלו, אף אחד לא מחליט לך את הבית שלו, כולם זה שאתה לא פגשת. מחליטים. זה שאתה לא פגשת, זה לא אומר ש... יש אולי איזה משוגע אחד, נורמלי אחד בבר. הוא לא מת על כך. אני מסביר לו שזה שהוא לא פגע זה לא אומר שאין, אז הוא אומר לו, יש אולי אחד, אולי 3,000. זה לא פגע כללית, כללית. כללית, כללית. יש מלא אנשים בהודו שעזבו את כל רכושם, את הכל, והתחילו להיות נוודים, אתה יודע את זה? נוודים, נזירים. בחום של להיות נווד עשיר. מדהים. הוא שמחר את הפרארי, זה גם הוא עזב את הכל. כן. שימו לב, הוא לא אומר החלום של להיות מלך, הוא אומר החלום של להיות נווד עשיר. הוא עדיין תקוע לי על הנווד העשיר. אז אתה נשארת עם הנווד בלי העשיר, או עם העשיר בלי הנווד. פעם אחת תחשוב לגדול, תגיד אני רוצה להיות מלך מלכי המלכים